אוקיי, אתה חייב לשמוע את זה. מה זה? מגניב, נכון? מה אתה אומר? תיירים את כל השמורת. כן, נשמע טוב. רגע, תקשיב גם לזה. זה עם קצב של דפיקות לב, זה מדהים. טוב, יש פה מלא בלאגן, אנחנו צריכים להתחיל לסדר. אני אתחיל במחסן? אני תוצא פה. זה אחלה טרק. תודה.